מקדש לקשמנה, אחד משני המקדשים היפים בקאג'ראו, מקדש לקשמנה, מקדש וישנו. מבט מושלם מכאן. הנה הפעיל עם הדגל. כל זה לפני 1,000 שנה. מפה לא רואים את הפוזות. מפה לא רואים את הפוזות, נכון? מבט מושלם מכאן. אנג'לה, לפה. קמבודיה זה גם כן המון אירוטיקה, זה מה היה נראה משהו שנים? זה מוקדם יותר.